היה מאורגן באיזשהו מקום. שלחו אותי לכל מיני משימות. יום אחד אנחנו הולכים למלון סבוי, וממלאים אותי ברימונים בזה, וטרח הכל נקרע, ונופל על הרצפה, וכל החיילים והקצינים הבריטים נשכבים על הרצפה. היו עושים לנו אימוני אומץ, לשכב על יד הגדר של תחנת המשטרה. היו צוותים של 3 בחורים, אחד רץ עם דלי צבע, השני עם מברשת, השלישי עם הכרוזים. אחד היה עובר מורח צבע, השני בא מוציא מתוך המעיל את הדלת, והשלישי בא ועושה ככה. פשוט אנשים היו עומדים ברחוב וקוראים את הכרוזים האלה, כמו עיתוני קיר. מבינים שעשינו היסטוריה בעלייה להתיישבות. כולנו מוצמדנו למקלט אחד או שני מקלטי רדיו בודדים שהיו בבתים. זכורה לי בדיחה שאחד מהשכנים שלא הצליח לעקוב אחרי מה שנאמר, הוא אומר לי, עמוס, תכוון שידבר יותר לאט. Afghanistan, no, Australia, yes, of the Dutch Committee for Palestine was adopted by 33 votes, 13 against, 10 abstentions. באותו לילה התחילו המבוגרים, הורינו, אחדים מהם, להתרוצץ בשבילי הקיבוץ עם צריכות של בית משוגעים. יש מדינה! ומישהו צייר דגל הדיו באילת לא היה הראשון, היו בהרבה מקומות, ושם אותו על המדרכה ורקדנו מסביב. אני כבר לא זוכרת מה צעקנו, אבל כולנו היינו בראשים. תשמע, זה היום הכי גדול בחיים שלנו. השתוללנו וצעקנו ושמחנו וידענו שלמחרת מתחיל הבום הגדול. אח שלי קלמן, שהיה מעורה בכל והכל הוא ידע, חבר'ה, היום מכריזים על המדינה. איפה? בשדרות רוטשילד. ואח שלי אמר, את לא יכולה לבוא, את לא גמרת לנקות את הבית. אבל אני לא מוותרת, אני רוצה לראות איך אומרים שתהיה מדינה. כולם ניסו להיכנס ולא נתנו להיכנס. ואז נכנסנו, ואני זוכרת, באנו אז בדיוק בן גוריון ופולה באו גם כן, ועלו במדרגות. הגעתי כמעט לא רחוק מבן גוריון, אולי 20 מטר כזה, הוא עמד על הבמה, ואז משכתי לאיש אחד ככה במכנסיים, הוא הסתכל ואמר לי, מה את עושה כאן ילדה? אמרתי לו, אני רוצה לראות. הוא הרים אותי על הכתפיים שלו, הבן אדם הזה, ואני ראיתי את בן גוריון מכריז מדינה. לפיכך נתכנסנו, אנו חברי מועצת העם, נציגי היישוב העברי והתנועה הציונית, ביום סיום המנדט הבריטי על ארץ ישראל. ותוקף זכותנו הטבעית וההיסטורית, ועל יסוד החלטת 10 האומות המאוחדות, אנו מכריזים בזאת על הקמת מדינה יהודית בארץ ישראל, היא מדינת ישראל. הרגע שממש התרגשתי, זה היה כשהרב לוין ברך. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, שהחיינו וקימנו והגיענו לזמן הזה.